מוזיאון לאומנים, קראנו לתערוכה מוזיאון לאומנים או מוזיאון לאומנות, וכמו שאתם רואים פה את הקטלוג שאתם יכולים לקחת אותו פה, כל הפתיחות של מוזיאון האומנים בכל העולם בשנת 1990 עולים שני נציגים, האוצר ונציג המוזיאון. יש לנו פה את ג'ורג'ו פלושנסקי שהוא בא מפולין, אומן נציג פה למטה, והוא יהיה הצד הפולני של מוזיאון האומנים. You are invited to climb on the ladder. Here. Yes. Slowly, slowly. That's it. Very good. Very good. וגם פה שאתם רואים את הסמל של הסולם, גם אני עולה על הסולם עכשיו. ואנחנו אומרים יחד פתיחת. That's the official opening of the exhibition. Welcome. Welcome. Everybody. What for is the art? What for? Because art is something artificial, right? Yeah, but what for? But could you imagine a world without art? No. No. אנחנו לא יכולים בחיים בלי אומנות. We do not. אוקיי. Welcome. Open. Welcome. Thank you. Thank you. אוקיי. ואני רוצה להסביר לכם על תערוכת הצילום מסביב. מה שאתם רואים מסביב זה אירוע שנקרא דו-קיום, coexistence, 1995, 1995, Peace Treaty with Egypt, אחרי השלום שהיה, השלום עם ירדן. הגיעו אומנים מכל העולם, כ100 אומנים למצפה רמון, פסח, מדבר, אומנים שלא יודעים בכלל מאיפה הם באים. הכל מאורגן מפולין. הארגון, לפני שהוא היה מוזיאון האומנים, קראו לפרויקט שלו Construction in Process, בנייה בתהליך. הקימו אותו קבוצת אומנים שבראשם ריצ'רד ואשקו, אומן מאוד ידוע, אדם קליפצ'ק, וכל הקבוצה מפולין. So all this group founded the project of construction in process. היה בפולין שלטון המרשל, היה אסור לעשות אומנות, ועשו אותה בבתים. They made exhibition in the apartments in Poland, in Łódź, in the construction in process. 5 years later היה פרויקט גדול, ועשו אותו בעיר, in the city of Łódź, and since then, every 5 years was in a different place. Munich in 1990, Israel 1995, and then in Australia, the bridge. זה החיבורים שהיו. כל התערוכה הזו מראה את כל המסע של המוזיאון הזה בארץ. אני אראה לכם בצד שמאל, מי שרוצה, אם תתקרבו, אתם יכולים לראות על הקיר את האלון של הדו-קיום. יש שם כל מיני אומנים מאוד ידועים. אתם יכולים לראות על הקיר, מי שיראה למטה, רואים פסיפס של דמות. זה יעקב חפץ לקח דמויות ידועות ועשה בספרייה במצפה רמון פסיפסים של דמויות ידועות כאן. הנה אני מראה לכם. פה.
זה אומן בוקי שוורץ, שמחלק בקבוקי יין שהוא עשה, וכאן הפתיחה רואים את ריצ'רד ושקו, איליה טוביה, יהושע נוישטיין ואמת וויליאמס. אמת וויליאמס היה אומן מאוד ידוע, אני אספר, היה אומן מאוד ידוע, שהוא היה בקבוצת הפלוקסוס, קבוצה מאוד ידועה באומנות. יכולים לראות פה את כל האומנות. זאת אומנית בשם פרדריקה מירונה. יכולים לראות בהמשך, בואו לפה, אני אראה לכם כמה דוגמאות של עבודות. יש פה אומן שקוראים לו ריצ'רד תומאס באוסטרליה, שעשה פתח לירושלים ופתח למכה. סטון from Jerusalem Mountain, מהרי ירושלים, ונתן ל1,000 אומנים, יחד עם איריס אלחנני, שותפה שלי, והמון אומנים מכל העולם ציירו על האבן. Milestone for Peace. It's art, and this is Micha Ullman. He was the first Israeli artist at the Artist Museum, before me. אין למעלה, אילן אברבוך, אומן ישראלי שחי בברוקלין, עם עבודה שלו, הוא גם מראשוני המוזיאון. אוקיי? 1994, 1994, התערוכה הראשונה, first exhibition by פקסימיליה, by fax. אתם זוכרים שהיה כזה דבר פקס? אומנים שולחים מישראל עבודות בפקסימיליה, פיליפ רנצר, דורית פלדמן, בוקי שוורץ, מרגלית מנור. שני העליונים חיים, שני התחתונים כבר לא איתנו. שלחו את זה בפקס, סיני, מעניין על האומנות של פעם. שלחו את האומנות הזו בפקס לאוסטרליה, ואז עוד לא ידעו דיגיטל, עוד לא היה גוגל. אלה העבודות הראשונות המקוריות ששלחו במוזיאון אומנים לאוסטרליה, וחגגנו בארץ שאנחנו עושים תערוכה באוסטרליה. ב-93 נסעה קבוצת אומנים, 93, My home is your home, this is the project, דוד וקשטיין, from here, פיליפ רנצר, מוטי עומר, the director of תל אביב Museum, יגאל עוזרי, נזי חיר and רוני סומק. First delegation going to launch the city of Łódź in Poland, שזה המקום של הארטיסט מיוזיאום, מאיפה שפלשינסקי מפולין הגיע, ואתם רואים פה קבוצת עבודות, שוב שעשו בעיר לודג' על הקיר ברחבי העיר. זה היה הפרויקט הראשון, 93, הבית שלי הוא הבית שלך. My home is your home. The artist, museum artist, they invited artists from America and from Europe, very well-known artists. Allen Ginsberg, the poet, the Solowit, the father of minimalism, דניס אופנהיים, תכף תראו עבודות של כולם. הם הגיעו, 90 and 93, to support the Polish artists because there was limitation of exposition. They couldn't expose, and when the very famous artist, אז זאת העבודה שלהם במצפה רמון. אוקיי? הקטלוג של מצפה רמון, מיכל רובנר עשתה פעם ראשונה את האנשים הנופלים שלה. First time you can see the people here. היא עשתה איפה שהיום המלון הידוע, שם זה המקום שהיא עשתה את העבודה. אתם יכולים לראות את אותו ציר. פאקו סימון, אומן מברצלונה, שדיברתי עליו למעלה, שעשה העתיקים של המדבר, ומרינה אברמוביץ'. You can see her licking the rock, ושם היא עשתה את העבודה. עזרא אוריון was one again of the leading Israeli artists, dealt a lot with science. הוא עשה פרויקט שנקרא בן גלקטי, חי בנגב, and he's the one who made the sculpture park in מצפה רמון, את פארק הפסלים, עזרא אוריון, אומן מצוין. דרה בירנבאום, she is the first lady of the video art in the history of art. She is the first one who made the movie Wonder Woman, עוד לפני השחקנית, איך קוראים לה ישראלית שהייתה לפני גל גדול. She was the first, 40 years ago, the first video, and she became a part of the history of art. דרה בירנבאום, she was in 91. חיים סטיינבך, עם הרכבת. וציבי גבע בסינימה. ציבי גבע at the cinema. You can see what is written about the mother of Rabbi. It's very clear here. Agnes Dennis, I told you, the one who planted
the field in Manhattan, and the proposal for מצפה רמון. זיגי בן חיים אומן מניו יורק, שוב היה בדו-קיום. יעקב חפץ, ווטות ברווה, איפה כואב לי? ביידיש, where I'm painful, this is his work on Yiddish. Two, Wlodek Shonje, Polish artist from the United States. I don't know, did you know Wlodek Shonje? He was a part of our project. And Eric Kaner, the editor of the magazine Observation. And Margalit Manon, all in מצפה רמון. These are all artists. We continue. Charlie Citron, Richard Vashko, original work, we think, ויובל כספי, אני לא יודע אם הוא פה, he's the youngest artist, he was assistant in מצפה רמון. Another year, a few years after, the 20s, we make a project of the Artist Museum. How do you take electric pole, עמוד חשמל, והופכים אותו לפסל? קאסל, דוקומנטה, 2002, 70 artists design עמוד חשמל, הופכים אותו לפסל. יגאל תומרקין, this is the, you can see the prospect of the exhibition. You can see again Nancy Sparrow, American artist, one of the leading Israel American artists. She designed עמוד חשמל. שלומי פה, שלומי בן יקר, make like laundry, כביסה on electric pillars. Okay? And this is another meeting, מפגש נוסף ב-96, נסענו לקרדיף, לווילס, קבוצת אומנים. גדעון גכטמן made a conceptual work. He found out that in the British flag, Wales is not mentioned. Okay? So he made a big installation of the flag, and he gave tikkun to the flag, and this is the letter that he wrote to me, the proposal. This is the piece. And the last meeting in 98, Avraham Elat in Bridge in Australia, this is the sculpture that he made. You see a big sculpture of toilet, like Dusham. Okay? So this is the pillar that Avraham Elat made in this. Now you have poet Ronnie Stromek. We talked about him before. This is Ronnie Stromek, who was in Łódź and was with Allen Ginsberg in the other part. Ronnie, we talked about you. Your pieces are there. Ronnie Stromek is the new Bialik. I say to him that he is the prima ballerina of all the poets in Israel. So this is Ronnie Stromek. Okay, we go ahead. This is Michal Peri-Tzadka. They all coming now, come. They all appear, you see, because of the lecture. This is Michal. We had a project in New York in 2004. We entitled it Save the Building. They didn't have money in Poland, and we need to find money. Michal lived in New York. So we made a big exhibition in the shelter, in the basement of the studio of Michal, and that was the first time that we saw these scrolls with the letters. Now there is another piece in Jaffa, in our another exhibition. אז זאת בעצם העבודה מהסדרה שהיא עשתה לסקרול בניו יורק. You see, New York, 2004. איך באת בזמן? לא מאמין. יופי. Okay, we go more. This is the project in Venice. You can see all of you the markers in Venice. מירית כהן כספי, ג'ק סל. This piece is changing 30 years. אתם יודעים מה זה נייר לקמוס? שמשתנה. This is the paper. It was red. After 30 years, this is the conceptual work of Jack Sal. A lot to think about. This is the markers. You can see the project in Venice. שמי, יחיאל שמי, האומן הישראלי, גם היה במרקרס. הפתיחה בניו יורק, the documents. And these are the posters of the markers in the city of Venice, in the poetry. And this is another project that we done, art on tent. We made a whole camp of tent in Venice Biennale
each artist made art on a tent. We call it Divine Intent, and that's the project in Venice. This is another banner. Ronnie, תרים את היד שיראו אותך. This is the artist from the Wandering Library, 2003. You see, we made exhibition at the Jewish Museum in the ghetto of Venice. We call it הספרייה הנודדת, the Wandering Library. Why? Because the first Bible was translated in the ghetto of Venice. So we made the exhibition, the first library, like Alexandria in Egypt. There was the first library. We made the first library in Venice. And if you don't recognize on the poster, that's me. 20 years ago, with hair full of hair. You can see. So this is the work of Ronnie, one of the books. And all the books you can see here, original books of this exhibition. Next to the books you can see the stones of Lea Nickel and some other artists. It's over there. Okay, we continue. This is here the last project of the Artist Museum. It's a homage to Solevit. We ask again 20 artists to make work. מחווה לסולבי אבי המינימליזם. נורמה דרימר, אומנית מברלין, עשתה את העבודה הזו. אתם רואים מחווה לסולבית מברלין. פה אתם יכולים לראות 3 עבודות. פלושינסקי, raise your hand. זה האומן שהגיע כל הדרך מפולין, גרמניה, מאירופה להיום. והנה העבודה שלו הנהדרת פה. ועוד עבודה של מרקוביץ', עוד אומן מבלגרד שהוא היה השבוע. עוד עבודה. זה החלק הנציגות של האומנים מפולין, עם עבודה של עוזרי. יש פה את הפוסטר של הביאנלה ב-2004 בלודג'. ואני מגיע לכאן, יש לנו פרויקט שנקרא סובניר ארט. יש את קרן שפיצ'ר, תום בילס, אומן אמריקאי, אשיבוטו, אומן, מייקל עזר, ופה אתם יכולים לראות את פתיחת התערוכה בברלין. אמט וויליאמס עושה פרפורמנס אין ברלין, גדעון גכטמן והרמניץ'. כאן זה הפרויקט שהיה כבר ב-2013, מחווה ל4 אומנים שמתו, דניס אופנהיים, ננסי ספרו, Emmett Williams, Solowit. We made a honor, a special exhibition. Eitan Vitkon and me, we made honor. And I want to tell you about this piece. תסתכלו טוב. אנשים לא ידעו שאמת וויליאמס הוא ממוצא יהודי. הוא אמריקאי, חי בגרמניה. ב-95 הוא הגיע לבית הקברות ללודג', לקח ניירות, אני חושב שרוני היה שמה, ועשה, מרח אותם על המצבות, ואלה עבודות מקוריות, הוא אפילו לא הבין מה כתוב בהם, הוא פשוט עשה סדרת עבודות שמהם הוא מרח. לידו יש עבודה של ננסי ספרו, אחת האומניות, זה מתוך הוור סיריה, סדרת המלחמה של ננסי ספרו. היא שלחה לי לארץ את העבודות האלה, במטרה למכור לפרויקטים שלנו, לגייס כסף, וזאת העבודה שלה. אני פשוט צרוד מהסדר. לא, זה יגאל עוזרי, צייר את ננסי ספרו. תשתה הרבה, אתה לא צריך לדבר עוד כל כך הרבה. אני תכף מסיים. אנחנו תכף מסיימים. זאת אומנית שקוראים לה ברברה רוזנאום מניו יורק, דני קרוון למעלה לסובנירים, אמיר כהן, אורי דבר, אומן שהיה מאוד פעיל אצלנו, יקירה, היא נמחל. אורי דבר נפטר השנה, אומן שהתעסק הרבה במדע. הוא עשה, 95 הגענו ללודג', הוא לקח משפט מהציפור הצבועה של יאז'י קושינסקי, כתב את זה על הבניין, ועשה הרבה צרות לפולנים שם, למוזיאון האומנים. הם מאוד לא אהבו את זה. הוא ידבר עם הרבה אומץ, ציטוט מהציפור, From the painted bird, he took a sentence and put it on the building in Poland. They didn't like it. אומן סביבתי. אומן סביבתי.
Artist Messengers of Peace, a collaboration. Yeah, Danny Caravan Amaditi. The original was 20 years before the project, and then at the souvenir. This is the original printed poster. Mimo Catania is in Berlin, Italian. Ido Barel and Yoshua Neustein from the Artist Messengers of Peace, in collaboration with the Artist Museum, יחד עם מוזיאון האומנים. רוני לקח מעטפה וכתב עליה שיר, אתה יודע אותו בעל פה? שניים שפרוסים על אותה עוגה. אנחנו מונחים על העוגה כמו בובות חתן כלה. גם אם תבוא השקית, ננסה להישאר באותה פרוסה. We are standing on a wedding cake like two doors, bride and groom. If the knife will strike, we try to stay on the same slice. Something like that. You see why it's a new reality? As there are two works from this collection, and then another works from the souvenir of art of an artist from Japan, Irit Israeli, Norma Dreamer, and Mary Judge. You can see the poster of the culture kiosk souvenir art. Why we done it? You are now on the way to Venice, הם בדרך לוונציה, כי כל ונציה מלאה בוט של סובנירים. לכן הנושא באותה שנה עשו 100 אומנים איך הם יכולים לעצב מתנות סובניר. We call it culture kiosk souvenir art. הנה הפוסטר. מאיר הקוץ', אומן שנפרדנו ממנו השנה. שוב, גורבצ'ובה, גם אומנית שנפטרה השנה. אורן צד שחי, הכל מהסובניר ארט. ו-finally, that's the end, our last project. This is student artist from the Negev. It's a work about homage to Solevit from the Academy of Art in the Negev, in the desert, not far away from Mitzpeh. כל האומנים האלה, יש פה הרבה אומנים, חיים מאור, עבודה של חיים מאור, וכל מיני, בוקי שוורץ בים המלח, אייל אסולין, דני קרוון. זאת עבודה שהיא ביחד, עבודות של הסטודנטים, the last project, honor to Solevit. Guys, that's it, a long way. תודה רבה שבאתם. רגע, אני רוצה להגיד ששום דבר לא היה קורה אם לא היה האיש הזה. אנחנו כולנו קרונות, אבל לקרונות יש קטר. לקטר קוראים דורון. עכשיו, איך דורון עובד, מי שלא מכיר? הוא מתקשר אליך, הוא אומר לך, הוא מכוון אותך, ואחר כך הכל בשמחה. לא ראיתי את האיש הזה אף פעם כועס. ואז, כשאתה מביא את העבודה, הוא מתפעל. ופתאום הוא מצרף וחושב ולוקח ומדבר איתך על עוד פרויקט ועוד דבר. ופתאום אתה מבין שאתה אבן, ויש עוד אבן ועוד אבן ויש פסיפס. הוא היחיד שיודע ברגע הראשון מה יצא מכל האבנים האלה, ואז הוא עומד ככה, מבסוט, אבל הוא מצניע את עצמו. הוא איש נפלא, הוא מבין גדול באומנות, אבל הוא בעיקר איש טוב לב. ובתחום הזה של האומנות זה דבר נדיר. ובזכות טוב הלב אתה יכול להגיע הכי רחוק שיש.